בתאריכים שבין ה-19 עד ה-26 בספטמבר 2005 יצאה משלחת נוער לפולין מבית הספר יגאל אלון. כותרת המסע הייתה "את אחי אנוכי מבקש". למשלחת התלוותה בתור אשת עדות ניצולת השואה הגברת חנה וייס, אשר שרדה את מחנה אושוויץ-בירקנאו. במהלך המסע נתגלו סיפורים אישיים ומרגשים, וחברי הקבוצה נאלצו להתמודד עם הרגשות שפרצו בהם. החשיבות של יציאה לפולין היא מחולקת להמון גורמים. קודם כל יש את החשיבות האישית של כל אחד שנוסע לפולין, של ללמוד, להכיר, לראות. אין טוב כמראה עיניים. ואנחנו שמענו וידענו וקראנו ספרים וראינו סרטים, ובכל זאת, כשעמדנו שם וראינו את הדברים כמו שהם, זה קיבל משמעות אחרת לגמרי. רציתי לצאת למסע לפולין כי נושא השואה מאוד מעניין אותי, ואני חושבת שמי שלא היה בפולין לא יכול לנסות להבין את גודל המשמעות של השואה, כמה שאפשר להבין את זה. חוץ מזה שיש לי קשר חזק משתי הצדדים, אני דור שלישי לניצולי שואה. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות, בנתיבי אבק וזמן. אני חושבת שלנוער שיוצא לפולין, מאוד זה חשוב שידע את העבר, כדי להבין את ההווה וכדי להתכונן לעתיד. יש את האמרה, ורק כשאנחנו מכירים את העבר, אנחנו יכולים אז להבין את כל ההיסטוריה וכל היהדות של הגולה. אנחנו אז יכולים להבין את המשפט, אין לי ארץ אחרת. כי באמת, אין לנו ארץ אחרת. אבל אם לא מבינים שאין לנו ארץ אחרת, ולמה אין לנו, זה לא סתם להגיד, למה אין לנו ארץ אחרת? כי אנחנו לא אהודים ביתר המקומות, אנחנו זקוקים לחתיכת האדמה הזו, למולדת שלנו. עצם העובדה שחנה יצאה איתנו למסע נתנה לדברים משמעות נוספת. זאת אומרת שכשהיינו במקומות והיא גם הייתה בהם, היא סיפרה לנו את הסיפורים, וזה הפך מסיפור כתוב לסיפור אישי עם רגש, משהו שנכנס יותר עמוק, יותר מרגש. מישהו דואג לי שם למעלה, בא והדליק כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד. הגענו לביתן 27 באושוויץ וראיתי אותו מבחוץ, אז לא הרגשתי שונה. אבל כשנכנסנו פנימה וראיתי מה עשו מהביתן הזה, עשו ממנו ביתן זיכרון ליהודים, ונשמעת בו תפילת אל מלא רחמים, אז נשברתי. סבתא שלי עלתה לי למחשבות, והרגשתי מה בעצם הפסדתי, שלא שמעתי את הסיפור שלה. לא שמעתי אותו בגלל שהייתי בכיתה ד' שהיא נפטרה, והייתי קטנה ולא הבנתי את כל הנושא הזה של השואה. אני רואה ספסל ותחנה, ויד מונחת על כתף קטנה, וחיוכים חמים. מישהו עצום עיניים, הצוחק עד לב שמיים, נער תמיד.
אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל סיפרתי שיש לי סבתא ניצולת שואה שלא מדברת כל כך, כאילו על מה שהיא עברה. ויום שבת איתי לקחה אותי הצידה, היא התחילה לספר לי את כל הסיפור שלה. ואני לא יודעת למה זה קרה, כאילו והכל, אבל יכול להיות שזה בגלל, כאילו שאני הנכדה הראשונה שלה שיוצאת לפולין, איפה שהיא הייתה. והיא ישבה וסיפרה לי את הסיפור שלה. הפעם הראשונה שפתחתי את השקית זה היה כשישבנו עם כל המשלחת באוהל לזכור שם, בבלוק 27. התחלתי לספר לקבוצה את הסיפור של סבתא שלי וכל מה שהיא עברה ומה שאני עברתי ומה שהשקית עברה. ופתחתי את השקית, ופעם ראשונה שראיתי מה יש בפנים, ראיתי את הסמלה, הוצאתי אותה ואת הטלאי, והרגשתי כי באותו רגע היה לי ממש קשה, כי זו פעם ראשונה שפתחתי את השקית ושדעתי מה יש בפנים והכל חזר לי פתאום. וזהו, ואז אני הרגשתי ממש שנשברתי, ואם מאחורה מרגלית לא הייתה עומדת ומחזיקה אותי, אני חושבת שכאילו הייתי, לא יודעת, כאילו היה לי למי להסתובב ועל מי לבכות. זאת אומרת, היה לי כתף בשביל זה והכל. וזהו, והקבוצה נורא תמכה, ככה שלא... אחרי זה כאילו כולם חיבקו ואמרו שזה בסדר, והגילו הבנה והזדהות והכל, ככה שאחרי זה הרגשתי כבר יותר טוב. בחודשים הראשונים של 1942 החלה ההשמדה השיטתית של יהודים בבירקנאו. בבירקנאו הושמדו כ1.5 יהודים מפולין, מצ'כיה, מהולנד, מיוון, מצרפת, מגרמניה ומארצות נוספות. מבחינתי זה היה אחד הדברים הכי חזקים במסע. הייתה קבוצה פשוט מדהימה. תמיד אומרים לי הקבוצה, אבל אני מכירה קבוצות אחרות, בעיקר קבוצות קטנות אחרות שיצאו. ואני לא חושבת שאפשר להשוות אותן לקבוצות אחרות. זאת הייתה קבוצה יוצאת מגדר הרגיל, והחלק הכי חזק במסע היה הקבוצה, וגם החבר'ה אמרו את זה, זה גם נאמר. בסיכום זה נאמר שהקבוצה הייתה מאוד מאוד משמעותית. יש משפט כזה שאומר, רק ברגעי משבר ניתן לעמוד על אופיו האמיתי של האדם. וזה משפט שילווה אותי כל החיים. ואני יודעת שרק במשקפות ובאושוויץ ומדן אני ראיתי את האופי האמיתי, אני ראיתי איך הם מתמודדים עם זה ומה הם עושים עם זה. גם ביתן 27 וגם בשיחת סיכום אני ראיתי את כולם, וכולם היו במשבר כלשהו. אם זה משבר קטן או משבר גדול, כולם התגעגעו הביתה, או כולם היו מזועזעים מהמשרפות ומהגז שם. כולם היו
בשוק טוטלי. ואני ראיתי איך כולם מסתדרים על זה. בשבילי זה היה גם למידה. אני למדתי הרבה. כל פעם שנכנסים לאוטובוס תמיד יש צחוקים וכולם צוחקים ולפעמים בדיחות שחורות ושירים וגיטרות ובלגנים וזה, אז ממש כאילו זה מוציא אותך מהאווירה הזאת. אני חושבת שאם כל פעם שהיינו במחנות היה לנו קשה, ואם היינו עולים לאוטובוס והיינו ממשיכים להיות עצובים והיה לנו קשה, אני לא חושבת שהיינו יוצאים מזה. וכל הצחוק וכל השמחה זה גם דרך של התמודדות. כמו שאני בחיים, שאני בחיים, שאני בחיים, יש כאב יפה שעובר מהר, שאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם, איך אני אמרתי לך ככה את יפה, זה מה שאת צריכה. כשחזרתי לארץ אחרי המסע הזה לפולין, הרגשתי גאה שעברתי דרך המקומות שסבא וסבתא שלי היו בהם וסבלו שם, וניסיתי להבין מה עבר עליהם. כשיצאנו מאושוויץ, מבלוק 27, אז מרגלית שאלה אותי אם אני צריכה מים ואמרתי לה שלא, ואז חגית לקחה את הדגל ואמרה לי את זה את צריכה. ונתנה לי את הדגל, והיא צדקה, וזה כאילו רגע אחרי שכל כך בכיתי והיה לי כל כך קשה, זה היה כאילו להסתובב עם הדגל ולהרים אותו הכי גבוה שאני יכולה וראש למעלה וכאילו להיות גאה שאני יהודייה. כשחנה וייס אמרה שכשיצאנו למסע ידענו שאנחנו יהודים, וכשאנחנו חוזרים אנחנו מרגישים את זה. נשמתי בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה, לא אוותר להזכיר לה ואשאיר כאן באוזניה עד שתפקח את עיניה. אני רוצה הביתה. למי הגעתי? אני רוצה הביתה. כמו כולנו. אתה לא מזהה אותי?